אני יודעת שזה מוזר שאני שותה קפה קר באמצע החורף, ליטרלי גשמים מטורפים וכל כך קר, אבל ממש התחשק לי. לקפה קר לא צריך תירוץ. תגידו לי אם גם אתם כמוני שלא אכפת לכם פתאום לשתות משהו קר באמצע ינואר. משהו שאני דואגת לעשות לפחות פעם בשבוע ואני לפעמים שוכחת, אז היו תקופות שהייתי עושה את זה כל יום, וזה להתקשר לסבא, סבתא, דודה, מישהו בחיים שלכם שהוא צריך אתכם, צריך את השיחה מכם. זה בדיוק כמה דקות, לא יותר מדי זמן מהחיים שלכם, ואני גרה מאוד רחוק מהם. היו פעמים שביקרתי אותם, אבל לרוב עם כל הקורונה גם זה פחות מתאפשר, ותמיד שאני מתקשרת אליהם זה ממש משמח אותם, וגם זה משמח אותי. היי סבתא, מה קורה? מתגעגעת. גם אני מתגעגעת אלייך. גם אני אוהבת אותך. ביי, מיכלי, מתוקה שלי. משהו שאני עושה כל שנה, וואלה, עדיין לא עשיתי את זה, וזה לפתוח יומן חדש. אני מתה על יומנים, אני פחות בן אדם, כאילו אולי כשהייתי ילדה קטנה, הייתי בן אדם של יומנים אישיים, כזה של יומני היקר. אני יותר אוהבת לכתוב ביומן כאילו מה אני צריכה לעשות ודברים כאלה. היום אני משתמשת ביומן בעיקר בשביל העבודה שלי, כאילו בשביל היוטיוב, אבל פעם כשהייתי בלימודים, אז מן הסתם רוב הדברים שהיו רשומים ביומן היו קשורים ללמוד למבחן הזה והזה. לחיי התחלות חדשות, חברים, אני תמיד אוהבת להתחיל יומן חדש, זה פשוט מרגש אותי. אם אתם זוכרים, זה היומן שלי משנה שעברה. ודרך אגב, כשאני מסיימת יומנים, אני שומרת אותם, כי הרבה פעמים אני אוהבת להסתכל על מה שהיה. אז אם אתם זוכרים את נטלי מילוא המקסימה, היא שלחה לי גם השנה את היומן שלה, שקוראים לו אינסטפלן. תודה רבה. סימנייה, פתקים עם שורות, את פיילוט, מרקר ורוד, היומן החדש, מצא את ההבדלים משנה שעברה, וזה מתחיל ממש מינואר, רוב החודש כבר לא כתבתי, אני מתה להתחיל כבר לכתוב בזה. אז יש מלא דפים כאלה, שזה לתכנון שבועי, סיכות קטנות עם לב. תגידו לי אם אתם מזדהים עם זה, אבל תמיד לכתוב ביומן, לכתוב במחברת, אז זה נותן לי מוטיבציה, לתת בכל הכוח, ולהגשים את החלומות. כשהייתי ילדה קטנה, זה היה די מבין אותי להתחיל התחלות חדשות, לעבור למקום חדש, נגיד להתחיל פתאום יסודי, חטיבה, לעלות לתיכון, להכיר אנשים חדשים, להתחיל צבא. זה תמיד היה מפחיד אותי, כי אני לא ידעתי מה הולך להיות. זה גם היה מבאס אותי, כי מה עכשיו לעזוב את כל מה שהכרתי וידעתי? אבל באיזשהו מקום זה גם נתן לי מוטיבציה להצליח ולהיות יותר טובה ממה שהייתי ולהשתפר. וכל שנה אני אומרת לעצמי, אין השנה, אני אעשה ככה וככה ואני אצליח. יש פעמים שאני מצליחה ויש פעמים שלא, כאילו לגיטימי, כן? זה בסדר אם זאת לא השנה שלך. זה לא אומר שאתה פחות טוב אם אתה לא מצליח להגשים את החלומות שלך באותה שנה. אנחנו בונים את עצמנו לאט לאט. אז אולי 2021 לא הייתה השנה שלכם, אולי 2022 כן תהיה השנה שלכם, זה תלוי בכם. טוב, אני רוצה לסדר את הראש שלי, כי יש מלא דברים שאני רוצה לעשות השנה, אז אני אכתוב עכשיו. השנה הזאת תהיה מדהימה. אולי לא מבחינת קורונה, אבל מבחינה אישית אני מאמינה בעצמי. וגם אתם תאמינו בעצמכם. מה שבא לי לעשות עכשיו זה משהו שהאמת שלא יצא לי לעשות בפלאפון, לעשות לוח השראה עם כל המטרות שלי של השנה החדשה. כשהייתי ילדה קטנה, אז הייתי עושה את זה עם מגזינים, מעריב לנוער, ראש אחד, לאישה, כל מיני מגזינים שהיו בבית פשוט, ופשוט הייתי גוזרת משם כל מיני תמונות שאהבתי, דברים שנתנו לי השראה, הייתי מדביקה את זה כזה ביומן לעצמי, או הייתי עושה מזה לפעמים פוסטרים. זה היה סוג של לוח השראה כזה,
הזה בעידן של היום, אז אפשר כבר לעשות את זה בפלאפון. וואלה, נראה לי זה יהיה דווקא טוב, ככה אני בעצם יכולה להסתכל על זה כל הזמן, וזה יזכיר לי את המטרות שלי ומה אני רוצה להגשים. מי שנתנה לי השראה לעשות את זה זאת אחותי סיוון, כי היא כל הזמן מדברת על זה ומראה את זה. וגם אם אתם זוכרים שצילמנו את הסרטון מוטיבציה בערוץ הראשי גם עם אחותנו יעל, אז סיוון הראתה את הלוח השראה שלה בפלאפון ואמרתי וואו, זה מהמם. אז סיוון, הוא שאני יודעת שאת צופה בוולוגים שלי, אני מקדישה לך את החלק הזה בוולוג. אפילו שבתור אחות גדולה אני זאת שמלמדת הרבה את האחיות שלי, כי אני באמת גדולה מהן בכמה שנים ואני נותנת להן דוגמה אישית, אז גם הן בתור אחיות קטנות נותנות לי מלא השראה, ואני בעצמי לומדת מהן דברים שאני אומרת לעצמי, איך אני בגיל שלהן לא הבנתי את הדברים שהן מבינות היום. ברור שכל אחד וההתפתחות שלו, היום ילדה בת 14 יכולה להבין דברים מטורפים שאני בגיל 14 לא חשבתי עליהם. אני שיחקתי בברץ בגיל 14 והייתי כל כך תמימה, ובגיל הזה כבר אני רואה ילדים שיש להם תובנות מדהימות על החיים. כמה שאוהבים להגיד או הדור של היום ולהקטין את הדור הזה, אני חייבת להגיד שכן, ברור שבכל דור יש חיסרון ויתרון, אבל אני מסתכלת על הדור של היום ואני אומרת וואו, אני מקנה, חבל שאני בגיל שלכם לא הייתי ככה. אבל מצד שני לא בוכים על חלב שנשפך. אני הולכת להסתכל עכשיו על המטרות שכתבתי בוולוגמס. אני אלך לאפליקציה בין הכי אהובות עליי, וזה כמובן פינטרסט. זה המקום של השראה, יש כאן כל כך הרבה דברים אסתטיים, אז אני אחפש מכאן כל מיני תמונות שאהבתי. אחרי שאני אשמור את התמונות אז אני אערוך את זה בפלאפון. אני ממש אוהבת לערוך עם האפליקציה של פיקסארט זאתי. אני אגלה לכם סוד, אני עורכת באפליקציות האלה את הטאמבנייל של הוולוגים וכל הסרטונים שלי. בוא נתחיל. טוב, אז ישבתי על זה די הרבה זמן עכשיו, ואלו כל התמונות שבחרתי מהפינטרסט. תקשיבו שיצא לי מהמם. אני אעשה לכם הסבר קצר על מה זה כל דבר. התמונה הזאת זה שאני רוצה לחזור לכושר, זה שאני רוצה לסדר את הבגדים ולמצוא את הסטייל שלי. המצלמה זה יוטיוב, אינסטגרם, טיק טוק, להעלות לכם תכנים ברשתות. זה שאני רוצה לחזור לנהוג, תמונה של סלון, זה שאני רוצה לקנות בית. איפה שהמחשב אפשר לראות מישהי כותבת. זה יותר קשור לעבודה, זה שאני רוצה ללמוד דברים חדשים, לעשות עוד פרויקט. כאן רואים מישהי קוראת ספר במטוס, שממש בא לי לטוס, לקרוא ספר אחד לפחות בשנה. יש כאן תמונה של כסף ורוד, מסמל את זה שאני רוצה לחסוך כסף כדי לקנות דברים גדולים. יש כאן תמונה סופר חמודה של מלא ילדים עושים לב עם הידיים, זה שבא לי פעם בחודש לעשות איזה משהו לחברה. זה יכול להיות התנדבות פיזית, זה יכול להיות איזושהי תרומה כספית, מדיטציה. יש כאן קלאפר, שאתם יודעים, משתמשים בזה בטלוויזיה שמצלמים סדרה. כמו שאתם יודעים, תמיד החלום שלי היה משחק, ואני עדיין עושה אודישנים. משאיר לי תקווה שאולי יום אחד אני אקבל תפקיד משחק, למרות שעד היום לא קיבלתי. תמונה של פירות, שבא לי לשלב תזונה בריאה, דברים טבעוניים. יש כאן תמונה של מיקרופון, זה אומר שפשוט בא לי לחזור לפודקאסט. חשבתי להוסיף כזה באמצע, משפט חמוד, רשום Watch me manifest everything I want, שזה בעצם אומר, תראה אותי מגשים את כל מה שאני רוצה. שמתי בפלאפון את הוויז'ן בורד בתור מסך בית, ככה שתמיד שאני אכנס אני אוכל לראות את זה מול העיניים. אז אפרופו התחלות חדשות, אולי בשבילכם זה יישמע הכי לא ביג דיל בעולם, אבל בשבילי זה היה מאוד קשה לעשות את הצעד הזה. היו לי מלא חששות. האמת שעשיתי את הצעד הזה ממש בתחילת ינואר. אם אתם צופים בכל הוולוגים, אז אתם בטח זוכרים שהיו כמה פעמים שאמרתי לכם שאני הולכת לפגוע פגישות חשובות, ושאני עוד לא יכולה לספר לכם מה זה. מה שזה בעצם היה, זה פגישות סוכנות. אני כבר לא בסוכנות שהייתי בה. הייתי בסוכנות לייב, שפעם קראו לה טלנטין. 5 שנים, שזה מלא זמן. כמעט מתחילת הקריירה שלי, כי אני כמעט איזה 9 שנים ביוטיוב. ובאמת תהיתי לעצמי, האם אני רוצה להמשיך? האם אני רוצה להתחיל דרך חדשה? הרגשתי שאני רוצה דברים אחרים, שאני רוצה יותר משחק. באמת היה לי 5 שנים
מדהימות בסוכנות שלי. אני הכרתי שם חברים לחיים. הם הביאו לי באמת הזדמנויות מאוד גדולות להופיע על במות. הביאו לי קמפיינים של מותגים שתמיד חלמתי לעבוד איתם, ולא האמנתי כשהגשמתי את זה. ואני עד עכשיו אוהבת אותם. זה לא איזה פרידה דרמטית או משהו כזה. אני סיימתי הכל בטוב, הכל בצורה נקייה ויפה, כי בתעשייה הזאת מאוד קל לסיים דברים רע, ואני תמיד מעדיפה לסיים דברים בטוב. אני באמת מודה להם. הם היו איתי מאז שהיו לי 40,000 רשומים. אני הייתי באמת בין הראשונים שחתמו בסוכנות הזאת, והאמת שמאוד חששתי לעשות את הצעד הזה, בעצם להיפרד מהם, כי א', בגלל שהרגשתי שהם באמת משפחה שלי, אני מאוד מחוברת לכולם, ב', היה לי מאוד נוח להישאר שם. אני מכירה את כולם, אני יודעת איך להתנהל איתם, אני יודעת איך הדברים עובדים, גם שאוהבים אותי, אבל מצד שני, הרגשתי שחסר משהו, ושאני צריכה להתקדם. הרגשתי קצת כזה, יואו, אחרי 5 שנים את הולכת, ומה לעשות בתעשייה הזאת? אנשים באים, הולכים, נפרדים, יוצרי תוכן כל הזמן עוברים בין סוכנויות, בכללי גם סלבס. אני, יש לי קטע עם נאמנות, הייתי צריכה קצת כזה לשחרר, ולהבין שאני עושה את זה בשביל עצמי, לפני הכל, ואין דבר כזה לא נעים לי, כי בתעשייה הזאת, מי שמתבייש מתייבש, בכל דבר בחיים. אחרי כמה פגישות, עשיתי חושבים באיזו סוכנות אני הכי רוצה להיות בה, ומה הכי יתאים לי, לפי האינטרסים שלי, כמיכל שרוצה להגשים את החלומות שלה. אז החלטתי לקפוץ למים, להמר על העתיד שלי, ובסוף מצאתי סוכנות, שהכל שם מאוד חדש לי כרגע. נראה מה יהיה, אני לגמרי אופטימית. והחלטתי לחתום בסוכנות ADD, שיש להם גם שחקנים, ועכשיו יש להם גם משפיענים. אני מתרגשת, הסוכנת החדשה שלי היא מהממת ברמות, ואני ממש מחכה לראות מה יהיה, ואני מתפללת שיהיה טוב. אתם יודעים, אני מפחדת לעשות טעויות, אבל ככה זה בחיים. כאילו, טועים, מצליחים. אם לא ננסה, איך נדע? עוד משהו חדש, אני כבר לא שגרירה של סמסונג, בסה. ממש רציתי להיות שגרירה שלהם גם ב-2022. הייתי שגרירה שלהם ב-2020 ו-2021. כמו שאתם יודעים, תמיד היה לי גלקסי, ועדיין, כאילו, אני לא מתכוונת להחליף עכשיו לאייפון או לשיומי. מלא מכם רשמתם לי, יאללה מיכל, עכשיו תקני אייפון. לא, חברים. אתם חייבים להבין, כשאני אומרת לכם שאני עובדת עם איזשהו מותג ואני שגרירה שלהם או משהו כזה, או עושה איתם קמפיין, אז אני באמת אוהבת את המוצרים שלהם. האמת שב-2019, שלא הייתי שגרירה, אני ממש ביקשתי מהם, תיקחו אותי, אני באמת עם גלקסי. ובסוף הצלחתי. השנה לא. בהצלחה לכל השגרירים החדשים, אני ארים לעצמי, אני מרגישה שאני באמת השגרירה בין האותנטיות שהיו להם, כי אני באמת משתמשת בפלאפון ואוהבת אותו, ואם אני ממליצה לכם על משהו, אז אני ליטרלי מתכוונת לזה. אני לא יודעת, אולי בעתיד הם ירצו שוב לעבוד איתי, אין לי מושג, הלוואי. אם אתם רוצים לפרגן לי, אז אתם מוזמנים ללכת לעמוד אינסטגרם שלהם, או לעמוד טיק טוק, ולהגיב להם, תיקחו את מיכל מצוב שוב, או משהו כזה. לא יודעת, אולי זה ישפיע, אני באמת מאמינה בכוח של הרשת. מה אתה מכין לנו מתוק? אז זהו, ופסטה יש לנו. מושלם? שלום! תקשיבו, פגישה כמו פגישת מחזור. אומייגאד! איזה יפות אתם! יו, את בעצמך. אז אני מהורסת. מה? לא. לא באמת. לא באמת. הגעתי למסקנה. אנחנו כמו ברט. אמא. כן. את קלואי, טל יסמין. אני לא בלונדינית. ויאת ג'ייד, אבל את הכי קרוב. נכון, נכון. ואני תשע. סושה. שלום לליאת שאוכלת לה. הנה מיטל. היי. טל, תדברי, תגידי איזה משהו. היי, מה קורה? מה נשולה? יש כאן את האיחוד של היוטיובריות של פעם, החבורה שלנו. למה אנחנו עושות שיחת זום? היא מיטל קקי, והיא עושה כל היום, בעל לכלי, בגלל שעכשיו איזה תואר היא עושה. סתם עובדת לכם, אני לא באמת סתוקה בגלל זה, היא לא בעלה סרטונים. זוכים שעכשיו ילדה ולוגים, אמרו, אני הולכה לחזור, יש לי סרטונים, הכנתי מראש, עשיתי? פי, הכל פיפי. אני לבחות מתמידה, לא עושה בכלל אף פעם.
יו, לא נורמלי. אז אנחנו עושים שיחת זום, כי אף אחד לא יכולה. סיימנו את השיחה, והיה מה זה מרגש לדבר איתן. זה אחרי מלא זמן שלא יצא לנו ככה, לדבר פנים מול פנים. יש לנו קבוצה בוואטסאפ שאנחנו מדברות בה מדי פעם. אני ממש מתגעגעת אליהן, ואלינו זיכרונות של היוטיוב של פעם. אנחנו ממש רוצות להיפגש במציאות. טוב, אז האמת שכבר ממש מאוחר. אני מקווה שנהנתם מהוולוג. אם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו נוסטלגיה. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש.